היי לכולם, בואו נראה מה קורה כשאני עושה כחיפות בטן. כמה נקודות התייחסות שיעזרו לנו להתמצא כאן. זוהי חגורת הכתפיים וזוהי חגורת האגן. הן צריכות להישאר רחוקות זו מזו כל הזמן. זו הקו הלבן, המפריד בין שני צידי ישר הבטני שלי, או קוביות השוקולד. הקו הזה אמור להיות סגור, אבל עשיתי המון חזרות בשבילכם, אז זה קצת נפתח. אז בואו נראה מה קורה אם אני עושה עוד קצת כחיפות בטן בשבילכם. תראו מה שקורה, הבטן שלי פורצת, נוצרים המון לחצים שם. רואים את החגורות, הם התקרבו זו לזו, וזה יוצר המון לחץ על רצפת האגן שלי, על הגב התחתון, אז בבקשה תפסיקו עם הכתיפות בטן. זה יכול לגרום להמון נזקים, כמו נזקים לרצפת האגן לנשים, הרניה או בקע, לגברים, בעיות גב בשביל כולם, ואם את אחרי לידה זה רק יגביר את ההיפרדות הבטנית שלך, אז בבקשה תימנו מכפיפות הבטן. בואו נראה מה קורה עכשיו אם אני מרימה את הישבן לעבר הכתפיים. אולי זה יהיה יותר טוב, אבל זה לא. אתם רואים אותם בעיות צצות להם שם. אז מה אני יכולה לעשות? לשמור כל הזמן את חגורת הכתפיים במרחק הכי גדול מחגורת האגן, על מנת לשמור על עמוד שדרה באורכו המיטבי, ואם אתם רוצים לגלות תרגילים בטוחים וטובים לחיזוק שרירי בטן, הצטרפו אליי ביוטיוב. ביי ביי.